פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת יהיו פרשת שופטים שנת תשע"ז, הפרשה הפותחת את חודש אלול הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. לפני שנדבר בנושא אחד בפרשת השבוע, נפתח בדבריו הנפלאים של השל"ה הקדוש בנר מצווה, ואותו דבר מופיע גם בשל"ה הקדוש בפרשת השבוע. אריה שאג מי לא יירא, פסוק בנביא עמוס בפרק ג' פסוק ח', כותב השל"ה הקדוש: אריה, ראשי תיבות אלול, ראש השנה, יום הכיפורים או שנה רבה. אומר השל"ה הקדוש, המילה אריה יש לה רמז לארבעה תקופות. אלול זה כל החודש, ראש השנה זה שני ימים, יום הכיפורים יום אחד, ואו שנה רבה יום אחד. המשמעות של הדברים שבימים האלה האריה שואג, ושאריה שואג, שואל הנביא, מי לא יירא? מי לא מפחד בימים האלה? זאת אומרת שהימים האלה אמורים להיות ימים של פחד. זה המשמעות הפשוטה של הדברים. וכל אחד שואל את עצמו שאלה שמתבקשת. בשלמה ראש השנה יום של פחד מובן. יום הדין, בכסל ליום חגנו, יום הדין מכוסה, אף אחד לא יודע מה יגזור עליו הקדוש ברוך הוא, כולנו תקווה שיגזור על כולם רק דברים טובים בעזרת השם. אבל ראש השנה הוא יום של פחד. יום הכיפורים, יום חתימת הדין, אמנם יום שמחה בגלל יום מחילת עוונות, אבל מצד שני הוא יום של פחד, חתימת הדין. תפילת הנעילה אנחנו אומרים וחותמנו, הקדוש ברוך הוא חותם את כל מה שהוא גזר בראש השנה, אמנם צדיקים נכתבים ונחתמים לאלתר, אבל אנחנו מחזיקים את עצמנו לבינונים תמיד, כמו שכתוב. או שנה רבה זה יום מסירת הפתקים לשלוחים. הקדוש ברוך הוא מוסר מה שנקרא בשפה שלנו להוצאה לפועל. מוסר את גזרי הדין לביצוע, הן לזכות והן רחמנא ליצלן לחובה. אז או שנה רבה הוא יום של פחד. נמסרים הפתקים לשלוחים, מי יודע מה נכתב עליך, מי יודע מה נחתם עליך. אז אלה ימים מובנים של פחד. אבל מה שייך לומר על חודש אלול שהוא חודש של פחד? חודש אלול לכאורה הם ימי רצון. למה? כי חז"ל מגלים לנו, מופיע בטור בסימן תקפ"א, מה שכתוב בפרקי דרבי אלעזר, שבראש חודש אלול עלה משה רבינו למרום בפעם השלישית, ומשה רבינו נתבשר אז על מחילת חטא העגל. אלה היו ימי רצון, הקדוש ברוך הוא נתפייס עם עם ישראל בשמחה, ולכן הימים האלה הם ימים של רצון, ימים של אהבה, ימים של קרבה לקדוש ברוך הוא בחיבה. למה אומרים לנו רבותינו אריה שאג גם על חודש אלול? וזה לא רק השל"ה הקדוש ברמז, הדברים מפורשים ברבותינו הראשונים. הרבנו יונה בספר העירה כותב על הפסוק לכל זמן ועת לכל חפץ, כותב רבנו יונה, בעת שמחת הפורים ירבה בשמחה, בעת עצב משנכנס אב ממעטים בשמחה, ומשנכנס אלול עד מוצאי יום הכיפורים יהא ירא וחרד מאימת הדין. כך כותב רבנו יונה. אז זה לא רק ראש השנה, זה לא רק הושנה רבה, זה לא רק יום כיפור. אומר לנו רבנו יונה מרבותינו הראשונים, תדע לך שראש חודש אלול צריך להיות ירא וחרד מאימת הדין, ועל זה שם השל"ה הקדוש את הפסוק אריה שאג מי לא יירא. לפני שנתחיל הייתי רוצה ברשותכם לעמוד על דבר פלא שכתוב אריה שאג מי לא יירא. על איזה אריה מדובר? אריה שאג, מי זה האריה ששואג שכולנו צריכים להיכנס ממנו לפחד? אז מי שזוכר, בפרשת דברים הזכרנו את זה, ואני רוצה להבין
מדברים שאמרנו, רעיון נפלא שבזמנו לא אמרנו. ישנה גמרא במסכת חולין בדף נון תת עמוד בית. הגמרא מספרת שם שרבי יהושע בן חנניה, שהיה בן בית אצל הקיסר, כידוע לכולם, רבי יהושע בן חנניה היה מנהל הרבה מערכות, הרבה ויכוחים עם אומות העולם, וגם היה מופיע כבן בית אצל הקיסר. יום אחד שואל אותו הקיסר, תגיד, איך הנביא עמוס מכנה את הקדוש ברוך הוא בשם אריה? אריה זה לא הדבר הכי חזק בעולם. למה? כיוון שדוד המלך גבר על אריה, פסוק בספר שמואל, גם את הארי וגם את הדוב יקב דרך. לא רק שדוד המלך שמשון שיסע את האריה, חוץ מזה כולנו יודעים שהאריה הוא חזק, אבל כידוע לכולם שכל נביא צריך להיות גיבור, כי הגמרא אומרת שאחד הפרמטרים לנביא צריך להיות חכם, גיבור ועשיר, והגמרא לומדת וכולם לומדים ממשה רבינו, כך אומרת הגמרא. אז אחד הפרמטרים של גבורה, ממה זה בא? בא מהנבואה, הוא גיבור. אז איך יכול להיות שעמוס הגיבור, שהוא נביא, מכנה את הקדוש ברוך הוא בשם אריה, ואומר אריה שאג מי לא יירא. אתה גיבור, אתה צריך לגבור על אריה. אז מה זה הכינוי הזה בשם אריה? מה התשובה? את התשובה אומר לו רבי יהושע בן חנניה. אין הכוונה לאריה שאתה מכיר מהספארי או מהג'ונגל. האריה הזה מדובר באריה דווי אלוהי. מדובר על אריה דווי אלוהי, אריה מרומה מאוד, מה שנקרא בשפה שלנו מעולה, ממקומות מעולים, ממקומות עליונים. אף אחד שם במקום, בגמרא במסכת חולין, אף אחד לא אומר איפה מקום מושבו של האריה הזה. אריה דווי אלוהי, מה זה דווי אלוהי? אז רש"י כותב שם השם יער, ככה כותב רש"י. איפה יושב האריה הזה? איפה מקומו? איפה הקבלת קהל שלו? מה זה האריה הזה? אתה יודע להגיד אריה דווי אלוהי? השבוע מצאתי מציאו רבו. מה מציאו רבו? בני עדות המזרח התחילו היום לומר סליחות, בסייעתא דשמיא, ב' בחודש אלול, התחילו לומר סליחות, או אפשר לומר, לבקש סליחות. אחד הקטעים שאומרים בסליחות, והאשכנזים יגידו בעזרת השם בעוד שלושה שבועות, וענינו כשענית לדניאל בגובה האריות. בבני עדות המזרח כתוב משהו בגובה דאריבתא, עננה. טוב, בקיצור, אבל זה פחות או יותר אותו נוסח, מי שענה לדניאל בגובה האריות הוא יעננו. כדי לדעת את הסיפור של דניאל, אני אתאר לעצמי שכולם מכירים את הסיפור של דניאל, אבל אני רק רוצה לחזור כי אני רוצה להוציא משם איזשהו רעיון. דניאל, כידוע לכולם, היה אחד המלכים הכי בכירים, אחד השרים הכי בכירים במלכות של דריווש. דריווש מאוד העריך אותו והעריץ אותו ומאוד החשיב אותו, והשרים קינו מאוד בדניאל, קינו בו. כדרכם בקודש, ששרים אחד מקנה בשני, בעיקר כשהוא מדובר ביהודי, החליטו לתפור לו תיק. החליטו, מה שנקרא, להוריד את מעמדו ולהביא להריגתו. הם באו לדריווש ואמרו לדריווש, לא ייתכן דבר כזה, לא ייתכן, שכל אחד מתפלל פה למישהו אחר. אחד מתפלל לשמש, אחד לירח, אחד לאש, אחד לרוח, אחד למים, אחד לקדוש ברוך הוא, אחד אליך. יש, כל אחד עושה מה בא לו. אנחנו צריכים לארגן, יש דבר שקוראים לו נוסח אחיד. נוסח אחיד. לכולם יהיה אותו דבר, וכולם יתפללו אליך, לדריווש. כולם יתפללו. נו, הרעיון מאוד מצא חן בעיני דריווש. הוא אמר, בסדר גמור, הוא הולך על זה. יחוקקו חוק, כולם מתפללים לדבר אחד. כולם מתפללים לדריווש. מי שיתפס, מתפלל למשהו אחר, אחד דתו להיזרק לפום אריבטה, לפה של האריות. ברוך השם. כמה אריות היה לפום אריבטה של דריווש? כמה אריות היו שם? כמה אריות היו? 100? 101, גימטריה מיכאל. כמה היה? גימטריה אריה.
216, כמה היה? רבותיי, לא תאמינו, מה זה גובה האריות? 1,464 אריות במפורת יוסף. 1,464 אריות. איזה גימטריה, תמצאו כבר משהו, בכל אופן. זה מה שהיה בגובה האריות של דריווש. מספר הנביא, שלאחר שנחקקה הגזרה, חיכו כולם לראות מה דניאל יעשה, אם הוא ירד למחתרת, אם הוא שיתפלל לסגור החלונות, יגיב את התריסים, ייכנס לחדר האטום, שום דבר לא. חוקקו חוק, הכנסת אישרה 3 קריאות, החוק עבר ללא מתנגדים, וזהו. דניאל, הכל ממשיך כרגיל, מתפלל ברוך השם, 3 תפילות ביום לקדוש ברוך הוא, בקולי קולות, לא בצינה, לא יורד למחתרת, תפילה. מיד הלכו השרים, הסריטו אותו, והביאו את זה לדריווש, אמרו לו, נא, הנה חוקקת חוק, הנה שר בממלכה שלך, מצפצף עליך. מתפלל בבית, שמעו אותו צועק, אשרי יושב בסכות, אלו חוסה לו, מתפלל מנחה בקולי קולות, 5:30, באו לדריווש, אמרו לו, הנה. אומר, אולי הוא שכח באותו יום. ניסה מה שנקרא למרוח את השרים, לא הלך, השרים באו והציגו בפניו ראיות מוכחות שדניאל מתפלל קבוע 3 תפילות ביום לקדוש ברוך הוא. אומר, הנה אתה חוקקת חוק, והם צוחקים, צוחק עליך. הוא ניסה בכל דרך אפשרית להגיד לא, אני אדבר איתו, אני אשאל אותו, אני אפגוש אותו, שכחתי. קיצר, עשו הפגנה ליד הבית של היועץ המשפטי לממשלה, לא הייתה ברירה, והוא החליט לפתוח בחקירה תחת הזרה. מזמין את דניאל, שואל אותו, אומר, כן, הוא מתפלל. מתפלל, מודה, הכל בסדר גמור. לא שיניתי מדרכי, ממשיך להתפלל, הכל כרגיל. ברוך השם, פיין. באים לדריווש, מביאים לו תמונות, הוכחה, הוא הודע, אומר דריווש, אני צריך לראות בעיניים שלי. אני צריך לראות בעיניים, אני רוצה לראות, אתה יודע, הכל סיפורים, אני רוצה לראות מה שנקרא בעין. בסדר גמור. הוא בודק ביומן מתי יש לו זמן. הוא אומר, עוד 30 שנה יש לו יום פנוי. עוד 30 שנה יש זמן. בינתיים אומר, אולי אלה יירגעו השמאלנים האלה. טוב. בקיצור, עובר 30 שנה, יוצא דריווש לביקור בית אצל דניאל. רוצה לראות אותו. הוא בא, אמור להגיע ב-17:00, שדניאל יש לו זמן למנחה, 17:30. זה הזמן של מנחה של דניאל. באו מקורבים שם, אמרו לו, דניאל, תעשה טובה. היום תתפלל מנחה גדולו. 13:30. עד 15:30 גמרת, יבוא, תשתה, הכל בסדר גמור, הוא יבוא לביקור, תגיד לו שום דבר, מה אתם רוצים? באתי 17:30, הוא לא מתפלל. או, פלל רבנו תם, תהיה 20:30. מה קרה? תחליט. או, 13:30, או, 7:15. נו, זה עד מה שתפלל. פיין. אומר דניאל, תודה רבה, שמעתי אתכם, אמור להגיע לדריווש, 17:30, פותח, וידבר השם אל משה לאמור. מתחיל קורבנות, אשרי, מתחיל 18, מגיעה כרכרה, דריווש מגיע, הוא אוכל באמצע 18. נו, פיין. מה שנקרא אלחם. נכנס, עומד 18. נכנס דריווש, אומר לו, דניאל, מה זה? חוקקנו חוק. לא יודע מה, אי אפשר מנחה ב-17:15, אי אפשר במקלט, לצעוק אשרי מהחלון, לפתוח את החלונות שכולם ישמעו אותך, בשביל מה? אין לי ברירה. יש הודעה, יש צילומים, אומר, אין לי ברירה, נזרוק אותך לתוך גובה האריות, זה החוק. נו, אומר, אין לך ברירה, תזרוק. מברך אותו דריווש, האלוקים שאליו התפללת, יציל אותך מגובה האריות. נו, ברכה של אי צדיק ופרישה. מברך אותו, דריווש, ברכה האלוקים שאליו התפללת, יציל אותך מגובה האריות. אומר לו, אמן. לוקחים אותו, דניאל, לוקחים אותו לגובה האריות, במפורת יוסף, 1,464 אריות, ולא סתם אריות, אריות רעבים. למה רעבים? כי אריות צבעים חורפים, יושנים. האריה, כבר דיברנו על זה, יושן 18 שעות ביממה. 6 שעות הוא ער, 18 ישן. במפורט יוסף. לכן,
אם אתה רוצה לשמור את האריה ער, צריך להשאיר אותו עצבני, הוא לא מקבל אוכל. 1,464 אריות לא אוכלים, בן פורת יוסף. זה גובה אריות. כל מי שזורקים לשם, אין סיכוי שהוא יוצא משם חי. אין סיכוי. טוב, מוליכים אותו לשם, יש בעיה איך סותמים את הגוב של האריות, כי בבבל אין לבנים, אין אבנים, צריכים רק לבנים, אז מלאכים הביאו אבן מארץ ישראל כדי לסתום את גוב האריות, סיפור שלם, זה לא שיעור בספר דניאל עכשיו, בכל אופן, שמו אותו בתוך זה, מביאים אותו לגוב האריות, תופסים את דניאל, הופ, בתוך גוב האריות, לא, מכסים את הגוב של האריות, זהו, מה צריך להיות מדניאל? השם פורח מה שנקרא, אחרי שנייה אין פה ממנו זכר. דריווש הלך לישון שבור, החבר הכי טוב שלו, הנאמן הכי גדול שלו, זרקו אותו לגובה הריות, אבל הוא נתן לו ברכה. האלוקים שלה בהתפללת, יציל אותך מגובה הריות. על הבוקר קם דריווש והולך לראות מה נעשה בגובה הריות, לוקח איתו את כל הממשלה. כל הממשלה הולכת לראות מה קרה בגובה הריות. פותחים את גובה הריות, רואים את דניאל מסתובב שמה, וכל ההריות מקשקשים בזנבם. כל ההריות. 1464, כולם עושים שמה תרגילים עם הזנב, מבסוטים. פיין. יש מקום אחד במדרש, כתוב שהוא התפלל בתוך גובה הריות, הם ענו כנגדו בנהמה. יש מקום אחד, הוא התפלל שמה הריב לו, זרקו אותו במנחה. מהר והתפלל שם, אמר ברוך אתה השם, ענו בחובור שמוי, נו, האריות ענו כנגדו ברוך השם, פיין. בבוקר מגיע דריווש, מסתכל בתוכו, רואה דניאל מסתובב, האריות מקשקשים בזנבה, מבסוטים מהחיים. מגיע דריווש, קורא לו, הוא לא ענה לו, היה בטוח שטרפו אותו, מסתכל בפנים, רואה דניאל הולך שם, האריות מסביב בן פורת יוסף, שואל אותו, דריווש, איך ניצלת? אומר לו, פסוק בספר דניאל בפרק ו', אלוקי שלח מלאכי וסגר פום אריבתה ולא חיבלוני. הקדוש ברוך הוא שלח מלאך שסגר את הפה של האריות ולא חיבלוני, לא פגעו בי ברע. מספר המדרש שהשמאלנים האלה שהלשינו עליו אמרו לדריווש, זה לא חוכמה. למה לא חוכמה? כי כנראה שהאריות שבעים, או שאין להם שיניים. שני אופציות. לא יכול להיות בן אדם נמצא בגובה האריות, מסתובב, וכולם מקשקשים בזנב. אז או שעקרו להם את השיניים, כי היה איזה מבצע עכשיו משהו, או שהם פשוט שבעים, קיבלו לאכול כמה זברות, ולכן לא טרפו אותו. לכן צריכים להרעיב את האריות, ולראות. אם הם רעבים, לראות אם לא יטרפו אותו. אמר להם דריווש, רבותיי, לא צריך להריב אותם. בוא ננסה, אם אתם רואים שבעים, אין שום בעיה. מה, אתה אמרת, נכון, לשים אותו בגובה הריות. טק! שלח אותו בתוך גובה הריות, אומרים חזק, כשהם עוד היו באוויר, באוויר, הריות קפצו, טרפו אותו. הוא אמר, מי עוד, אתה אמרת שהריות לא רעבים, בוא, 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 בוא. שלח גם אותו בפנים, וככה חיסל את כל השמאלנים. בקיצור, הם, בני משפחותיהם, לתוך גובה הריות. פיין? בזה נגמר הסיפור של דניאל לגבינו. אני לא נכנס לשאלה שאתה אומר, מי שענה לדניאל בגובה הריות הוא יעננו. למה? מה יש לך עם דניאל? למה? אתה מסכן את עצמך על תפילה? אתה מסכן את החיים שלך? מי שענה לדניאל בגובה הריות? הוא מגיע לו שיענה בגובה הריות, למה? הוא מסכן את החיים שלו כדי להתפלל. אתה מסכן את החיים שלך? כל התפילה שלך איך נראית בן פורת יוסף? עובד לפי המתכן של החנייה. נכנסת 2 שקל, רבע שעה, אז אמין לך, אסור שיקח יותר מרבע שעה. כי זה מתחיל צפצף, יבוא פקח. אז מי שענה לפקח בהר קלי, שהוא יעננו. מה יש לך עם דניאל? טוב, סיפור בפני עצמו, איך אנחנו מתחברים לדניאל. נו, אבל כך כתוב. רבותיי, אומר דניאל, דריווש, אתה יודע איך ניצלתי? הוא אומר לו, אלוקי שלח מלאכי וסגר פום אריבתה ולא חיבלוני. איזה מלאך הוא שלח? מי זה המלאך? מאיפה אתה יודע?
אה? טוב. כתוב שהלך מלאך. הלכתי לחפש איזה מלאך. אז הסברה שאמרה, אולי זה אוריאל. חשבתי, אוריאל, גבריאל, רפאל, מיכאל, חשבתי אחד, לא. אומר הרס"ג, רבנו סעדיה הגאון שם, אני מקריא לכם. אריה דבי אילאי הוא אריה של כיסא הכבוד. אתה יודע מה זה אריה דבי אילאי? כיסא הכבוד, יש לו ארבע רגליים, בכל רגל יש חיה. אריה, שור, נשר ויעקב. אלה ארבעת הדמויות שנמצאות שם. טוב? אריה דבי אילאי הוא אריה של כיסא הכבוד. הוא היה שואג ואומר לאריות, ישמרו אריות שלא תזיקו לאריה בן גור אריה. אריה דבי אילאי מלמעלה נתן שאגה ואמר לאריות, תיזהרו, אל תיגעו בדניאל. זה לא פעם ראשונה שיצא אזהרה, משום שהמדרש ובראשית רבה, פרשה ה', אות ה', אומרים חז'ל, בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כל דבר שהוא ברא אותו, התנה את לא תנאים. הוא ברא את הים, אמר לו, אני בורא אותך, אבל תזכור, שעם ישראל יצאו ממצרים, תיבקע, שנאמר וישב הים לפנות בוקר לאיתנו, אל תקרי לאיתנו, אלא לתנאו. ציוויתי את השמש ואת הירח שיעמדו לפני יהושע, שנאמר שמש בגיבון דום. ציוויתי את העורבים שיחלקלו את אליהו הנביא. ציוויתי את האור שלא יזיק לחנניה, מישאל ועזריה. ציוויתי את האריות שלא יזיקו לדניאל. ציוויתי את השמיים שיפתחו לכל יחזקאל. וציוויתי את הדג שיקיא את יונה. אז המדרש מביא דברים שנבראו בבריאה, והקדוש ברוך הוא הזהיר אותם על ההתחלה, הוא ברא את האריות, אמר, רבותיי, בעוד כך וכך שנים יזרקו לכם אחד דניאל, תהיו שם 1,464 חברים במועצה הזאת, אתם לא נוגעים בדניאל. נו, התנה איתם. אומר הרס"ג, אריה דבי אילאי נתן שאגה, מהשאגה הזאת שמעו האריות שאסור להם לגעת בדניאל. רבותיי, למדנו. מה זה אריה דבי אילאי? איפה הוא יושב? כיסא הכבוד. רבותיי, נחזור לגמרא בחולין נ"ט. אומרת הגמרא בחולין נ"ט, שאל הקיסר את רבי יהושע בן חנניה, מה זה אריה שאג מי לא יירא? אמר לו, אריה שאג מי לא יירא, זה לא אריה מהג'ונגל. אריה שאג זה אריה דבי אילאי. אמר לו, אני רוצה לראות אותו. אומר הקיסר, אני רוצה לראות אותו. אמר, אין בעיה, נבקש מהקדוש ברוך הוא שיראה לך אותו. עמד רבי יהושע בן חנניה בתפילה, ביקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מבקש ממך, שחרר את אריה דבי אילאי, הקיסר רוצה לראות. בסדר גמור. אומרת הגמרא, שהתקרב אריה 400 פרסה לפני רומא, נתן שאגה, ומה קרה? הפילו כל נשות רומא את עובריהם, כל הנשים ברומא, שהייתו מעוברות, כולם הפילו את ולדיהם, ונפלה החומה שמסביב לרומא. התקרב האריה הזה עוד 100 פרסאות, 300 פרסה, נתן שאגה נוספת, ומה קרה אז? נפלו כל השיניים של תושבי רומא, וחוץ מזה הקיסר נפל מהכיסא. חוץ מזה שנפלו לו גם השיניים, נפל גם מהכיסא. נו, שראה איזה הקיסר שכבר אין לו שיניים, הוא גם יושב על הרצפה, הוא קרא מהר לרבי יהושע בן חנניה, אמר, אני הבנתי אותך, תקח אותו מפה מהר. אבל לא יכול לדבר, ניגש עכשיו ותעשה טובה, קח את האריה הזה שיחזור חזרה למקום. מה הוא פחד? עוד 100 פרסה הוא מתקרב, נותן עוד אחד, אין עיניים. עוד 100, אין אוזניים. אז הוא אומר, בשביל מה אני צריך לראות? כל פעם הוא עושה נביחה, כל מה שהגע. יוצא משהו, אומר, הלו, הבנתי אותך, שיניים עוד אפשר לתקן, אפשר לשים שתלים, אני לא יודע מה השלב הבא, אבל תעשה טובה, תגיד לו שיחזור, הבנתי את הרמז. הכל בסדר גם. פעם. כל זה גמרא במסכת חולין, בדף נון תת עמוד ב. על הגמרא הזו דיברנו בפרשת דברים, שדיברנו על זה שהקדוש ברוך הוא שואג שלוש פעמים בלילה, שאוג אישה גנבהו, שם הבאנו את הגמרא הזאת. מה אני רוצה להוסיף על מה שלא אמרנו? ישנו ספר שנקרא ספר החיים. ספר החיים כתב אותו אח של המהר"ל. בספר החיים לאחי המהר"ל כותב שם כך, 400 פרסה נתן שאגה אריה דבי אילאי, זה ראש השנה. ראש השנה,
נתן שאגה בראש השנה. מה קורה בראש השנה? נפלו החומות של רומא. למה? לפי שנידונים בראש השנה גם אומות העולם, שנאמר ועל המדינות בו יאמר איזו לחרב ואיזו לרעב, גם אנשים המעוברות יפילו את ולדיהם. למה? כי בראש השנה הקדוש ברוך הוא קובע כמה יעברון וכמה יבראו, אז המעוברות יפילו את ולדיהם. יתקרב עוד 100 פרסאות, מהלך אדם בינוני 10 פרסאות ביום, אם מהלך אדם בינוני 10 פרסאות ביום, אז מה עבר מראש השנה 10 פרסאות כפול 10 ימים, איפה הגעת? יום הכיפורים. השאגה הנוספת הייתה ביום כיפור, ומה קרה כתוצאה מהשאגה הזאת? נפלו שיניהם של כל תושבי רומא. למה? בזכות זה שיום הכיפורים עם ישראל מתענה, עם ישראל נמצא בתענית, יום ועם ישראל נמצא בתענית, והפה שלהם רק מה עושה כל היום? מתפלל כל היום, מהבוקר עד הלילה. בזכות זה נפלו השיניים של כל תושבי רומא, והקיסר נפל מהכיסא שלו. למה? אומר אחי המהר"ל, כיוון שביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא יושב לבד בדין, בראש השנה יש לו מימינים ומשמילים, אבל ביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא יושב לבדו. היות הקדוש ברוך הוא יושב לבדו, לכן זאת הסיבה שקרה מה שקרה. עד כאן דברי אחי המהר"ל בספרו ספר החיים. רבותיי, הבאתי את כל זה כדי להראות שהשאגה של אריה שאג מלא יירא, זאת שאגה של אריה דבי אלוהי. פירוש הדבר שהשאגה הזאת נשמעת, הייתה צריכה להישמע. לא להגיד לכם אם צריך ליפול השיניים או ליפול האוזניים, אבל הפחד שהיה צריך להיות לעם ישראל כתוצאה מאריה שאג מלא יירא, היה צריך להיות לא פחות מאנשי רומא. כי אנשי רומא לא יודעים מה זה אריה שאג מלא יירא. אנחנו יודעים מה זה אריה שאג, אנחנו יודעים מה זה הקדוש ברוך הוא. לכן אומר לנו רבנו יונה, אלול הוא זמן של יראה. למה הוא זמן של יראה? כי אריה שאג, אריה דבי אלוהי שואג. והשאלה היא, מהי השאגה הזאת? ראש השנה הבנו, יום הכיפורים הבנו, או שנה רבה הבנו, מה השאגה הזאת של ראש חודש אלול? בא הספר לקט יושר, ואומר הספר לקט יושר רעיון נפלא ביותר. מראש חודש אלול ואילך יתחיל בזריזות ובזהירות, כי אז הוא למד יום קודם יום הדין, וזמן בדין למד יום. כותב כאן אחי, כותב כאן הספר לקט יושר רעיון יפהפה. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אומר הספר לקט יושר, ישנה גמרא במסכת בבא מציעא קי"ז, מה קורה אם אדם גר בווילה, ובווילה שלו יש לו עצים, אחד העצים נפל לרשות הרבים, נפל על המדרכה, מפריע להולכי רגל. אדם גם יכול ללכת שם, הוא לא רואה טוב, יכול ליפול, לשבור את הראש שלו גם. או שנפל הכותל של הווילה שלו, היה לו כותל והכותל נפל. בית הדין מוציא לו מכתב, לכבוד אדון ברקוביץ', קיבלנו הודעה שהעץ שלך נפל, פקחים שלנו בדקו, אנחנו נותנים לך התראה לפנות את העץ או לפנות את האבנים, על החתום בית הדין. אומרים חז"ל, עד 30 יום אם מישהו נפל ונחבל, פטור. לאחר 30 יום, חייב. למה? כי זמן בדין, 30 יום. בית הדין נותנים התראה לאדם, הלו, 30 יום תפנה את העצים, 30 יום תפנה את האבנים האלה. אומר הלקט יושר, דבר נפלא, אתה יודע למה בראש השנה, בחל מראש חודש אלול, אדם צריך להיות בפחד? בגלל שבראש חודש אלול יצא פתק מבית הדין. כמו שבהושענא רבה יצא פתק להוצאה לפועל, בראש חודש אלול יצא פתק זימון לבית הדין. אתה מזומן בעוד 30 יום לבוא ולהתייצב בפני בית הדין, או לפנות את הפסולת שלך, או לפנות את האבנים שלך. זה מה שאתה צריך לפנות. זאת אומרת שהחל מאתמול יצא פתקים, והפתקים האלה יצאו לכל אחד מאיתנו. יש זימון לבוא לבית הדין, להתייצב בפני בית הדין ולתת דין וחשבון. מה עם הפסולת? אדם שמפנה את הפסולת ב-30 יום, בית הדין אין עליו תלונות. אבל אדם שלא מפנה את הפסולת ב-30 יום, שואל אותו בית הדין, מדוע לא פינית? אז הוא מתחיל להתחייב.
עד כאן דבריו של הספר לקט יושר. ממשיך הלקט יושר עוד בחצי שורה נפלאה. ולמה נקרא שמו של החודש הזה בשם חודש אלול? למה השם שלו אלול? אומר הספר לקט יושר, הוא מלשון ויעללו, שהוא תרגום של ויתורו. ויתורו. המרגלים הלכו לתור את ארץ ישראל, ויתורו, מה התרגום של ויתורו? ויעללו, זה התרגום. אם ככה יוצא שתרגום של אלול מלשון ויתורו. רעיון יפה מאוד. בא הספר דברי מועד ושואל שאלה מאוד יפה. המקור לתשובה מופיע בפסוק במגילת איכה. לא שזה מקור לתשובה, רק רבנו יונה כשהוא מדבר על העניין של העבודה של תשובה בעיקר ה-11 שלו, כותב רבנו יונה, מביא את הפסוק באיכה בפרק ג', נחפשה דרכינו ונחקורה ונשובה עד השם. אומר רבנו יונה, העבודה של האדם זה נחפשה דרכינו ונחקורה. שואל הספר דברי מועד, מה התרגום של המילה חיפוש? מה התרגום של המילה חיפוש? יש פה תימנים? חיפוש. תימנים קוראים תרגום, לא? אין תימנים? אין דבר כזה. אין דבר, אוי ואבוי לנו אם לא לנו תימנים. אה? לא כתוב בתורה חיפוש? אה? ויחפש בגדול החל ובקטון קהילה, זה אפילו אשכנזי יודע. נו, אז כתוב חיפוש. לא? אז מה התרגום? תימנים. מה קורה? אני תמיד תליתי בכם תקווה. ויחפש, מה יחפש? מה? מה התרגום? תרגום של ויחפש הוא בלש. הוא בלש, נו. יופי, זה התרגום של ויחפש. אה, אתה לא תימני. לא. טוב. ויחפש הוא בלש, כך אומר התרגום. שואל הספר דברי מועד, מה? שואל הספר דברי מועד, שאלה מאוד יפה. למה קורה לזה הלקט יושר, חודש אלול מלשון ויתורו, שומר התרגום ויעללון? הרי הפסוק אומר נחפשה דרכינו ונחקורה. מה זה נחפשה? מה התרגום של חיפוש? הוא בלש. אז איך יוצא לקרוא לחודש הזה? בלוש, בילוש, בלש, בבילוש, ממר, משהו בבילוש, משהו שקשור לבילוש. איך קוראים לחודש הזה? אלול. למה אלול? על שם ויתורו. מה זה ויתורו? ויהיה אלול. למה ויתורו ולא ויחפש? ויחפש זהו בלש. שאלה יפהפייה. נו, זה שאלה לרק מי שקורא תרגום. מי שלא לומד תרגום ולומד תל העומק, אין לו שום שאלה. הוא אומר, תעשה תרגום מה שאתה רוצה, אני רק בפסוקים, לא בתרגום. טוב, אבל יש יהודים שלומדים גם תרגום. אומר הספר דברי מועד, רעיון יפהפה. אני אומר אותו בעל פה. מנשה, בציוויו של יוסף, לקח את הגביע ואשם באמתחת בנימין. מנשה יודע מה הגודל של הגביע. אבא שלו שותה בגביע, מה אתה לא יודע אם זה 86 סמק או 92 סמק? אתה יודע, גביע, אם זה חזוני, שורב חיים לא, אתה יודע, לא? או שזה כושל אליהו נביא, אתה יודע. אתה יודע כמה זה שוקל? עשית ביטוח, אתה יודע, זה שוקל ככה וככה. ידע מה המשקל שלו, מה הגובה שלו, מה אם זה רגל או בלי רגל, ידע אם זה גביע של רוז'ין, אם זה גביע שיש עד אשכולות של יין, או גביע כזה ומרובה, הוא ידע הכל, ברוך השם. מה הוא לא ידע? הוא שם את הגביע באמתחת בנימין, הוא חיפש, מה הוא חיפש? אם צריכים לתת סימנים לגביע, הוא יודע לתת סימנים לגביע, נכון? הגביע הוא כזה, ויש לו רגל, והרגל מרובה, ידע בדיוק לתת אותו. מה הוא לא? כביכול דבר אחד הוא לא ידע, הוא לא ידע איפה הגביע. אז הוא הולך לחפש איפה הגביע. אבל הוא יודע מה המהות שמונח בגביע. את הגודל, את הכותר, את הסמק, הכל הוא יודע. שם נאמר ויחפש. זה הוא בלש. כן, אז זה בשביל ההצגה. אומר אבל התרגום, שם זה הוא בלש. מה זה ויתורו? הם יודעים איפה ארץ ישראל.
יודעים איפה ארץ ישראל. מה הם לא יודעים? השמנה עם רזה, היש בעצי מים, החזק הוא הרפא, המעט הוא רב, ערים בצורות. איפה ארץ ישראל הם יודעים? בדיוק להפך מהגביה. בגביה הוא ידע את כל הפרטים על הגביה. מה הוא לא ידע בגביה? איפה הוא נמצא? שם כתוב, הוא בלש. בלטור, מה כתוב? לטור זה אני יודע איפה ארץ ישראל נמצאת. מה אני לא יודע? החזק הוא הרפא, המעט הוא רב, השמנה עם רזה. זה אני לא יודע. שם לא כתוב הוא בלש, שם כתוב ויתורו. מה זה ויתורו ויעללו? רבותיי, ניקח את הדברים, נוריד אותם לשפת המעשה. תיקחו דף, נייר. לקחת דף ולהתחיל לרשום, תרי"ג מצוות. תרי"ג מצוות. רוב התרי"ג מצוות לא רלוונטיות היום. יותר מחצי לא רלוונטי. למה? אין בית המקדש, אין קורבנות, הרבה הלכות לא נוגעות אלינו. אבל ישנם הלכות, הלכות תעשה ולא תעשה. יומיומיות, בוא נתחיל. נתחיל במה שאנחנו בטוחים שאנחנו בסדר. איסור אכילת חזיר, סמן. עברת, לא עברת, ספק הערות. אכילת חזיר, מה אתם מסמנים? איקס. אף אחד אין לו ספק, נכון? אכלת כמו חזיר? יש כאלה שעשו סימן שאלה, תלוי איפה הם אכלו. אם היו באיזה בר בחתונה, שם אוכלים כמו חזירים. טוב, זה תלוי. שאלה מספר 2. הדלקת אש בשבת? איקס. אין לך ספק, ברוך השם. הדלקת חשמל בשבת? איקס. נסעת בשבת? איקס. אין לך בעיה, אתה רושם הכל איקסים. דיברת לשון הרע? למי יש סימן שאלה שם? תן לי שאני אשלח אליו אנשים לקראת ראש השנה. מי זה? מי זה? יש לו סימן שאלה במפורט. סימן, אתה יש לך סימן שאלה. נראה לי סימן קריאה יותר. סימן שאלה זה לא טוב. מה זה טוב? זה מצוין. רבותיי, הלשון הרע, אין, לדעתי, חז"ל אומרים, הכל באבק לשון הרע. חז"ל אומרים, באבק. תראה לעצמי שיש אנשים שנזהרים מאבק, שלא יהיה להם. נו, רבותיי, לשון הרע, אני חושב שאפשר לסמן בצער רב וביגון קודר, לעשות וי. נו, שקר. מה אתה מסמן? וי קטן? למה? רק שקרים בבית, אתה אומר. בקטנה. אחד כל השנה? כל הכבוד. באמת רב זאב, אחד כל השנה? אשריך. תכתוב בהערות, תלוי בצבע. שזה יש הערות, בראבו. פירוש הדבר, שיש חטאים שאתה יודע, שאתה בטוח לא עברת. לא עברת, לא רלוונטי. לא אכלתי חזיר, לא נסעתי בשבת, לא הדלקתי אש בשבת. אני יודע, יש דברים שאני ברור, כשמש. לא אכלתי חלב, לא אכלתי חזיר, לא אכלתי לא סרטן, ולא אכלתי, אני יודע איך קוראים לזה שם שרימפס. אני יודע, מיד יכול הכל ברוך השם. האם אכלת תולעים? מה? וי? או שאתה לא בטוח. קנית חסה רק שלך סלט. קנית רק ירק מרוסס. שתפת את זה עם סבון. ברוך השם, אתה פחות או יותר, אתה מבחינתך עשית את שלך. אף אחד לא לקח תולעת, הכניס אותה, נכון? אף אחד לא תפס תולעת. עשית את שלך. אתה מקווה שלא אכלת תולעת. אתה מקווה? מה יותר מזה? אין יותר מזה, עשית את שלך. ישנם חטאים שאתה בספק. אתה לא יודע, אתה אומר סימן שאלה, אני לא יודע, אני יודע. האם לבשת שעטנז? ריבונו של עולם, אני כל דבר שקניתי, חיפשתי אם יש תווית. כתוב נקי מחשב שעטנז. אני לא הולך לבדוק כל מכנסיים שאני קונה, מכל בגד שאני הולך לבדוק. בדקתי את הספה, לפני שכנעתי אותה הביתה, אני מקווה שאין שם שעטנז היום, אף אחד לא תפר לי את הספה. עשיתי את הבדיקות, יותר מזה אני לא יכול. יכול להיות שזה כן שעטנז, אני לא יודע. אני את שלי עשיתי.
יש אבל לא אתה בטוח. שום דבר, לא אכלתי. יש דברים שאתה בספק, אתה לא יודע. עברת, לא עברת. אבל יש אבונות שאתה בטוח שעברת. האם דיברת בבית הכנסת? מה? סימן שאלה? תראו איזה שקט פה. הלוואי שככה יהיה בתפילה. די. אתה שם רשימה ואתה בודק מה אתה בפנים, מה אתה בחוץ, מה יש לך? יש עבירות, אומר, הנה רבו שלם, תראה, תראה איזה יופי. חזיר לא אכלתי, לא עצתי בשבת, לא יודע, הוא חושב. הכל בסדר גמור. שילמתי שכר שכיר, ברוך השם שילמתי לכל עובד שבא אליי הביתה, שילמתי. ברוך השם קיימתי מצווה. אתה מסמן, ברוך השם, מצוות אחת אחרי השנייה, עשית. אתה עובר על הלב עם אחד אחד, ואתה רואה מה אתה נכשל, מה אתה לא נכשל. ברוך השם, נפלא. אומר הספר דברי מועד לאחר ההקדמה הזאת, לזה קוראים חיפוש. חיפוש. אתה יודע מה המצווה, אתה יודע מה העבירה, ואתה מסמן לך את המצווה ואת העבירה. אתה יודע. זה לא מי שבא לך להגיד לך איזה מצווה, אתה אומר, אני לא יודע מה זה בכלל. אתה יודע מה המצווה, ואתה יודע אם יש לך או אין לך אותו. זה חיפוש. מה זה נקרא נחקורה? מה זה ויעללו? מה פירוש הדבר אלול? אלול, פירוש הדבר, שאתה בודק למה אתה נכשל. למה? למה חזיר לא מעניין אותך? למה לאכול שרימפס לא מעניין אותך? ולא לאכול תולעים לא מעניין אותך? ושעטנז לא מעניין אותך? ולשון הרע כן מעניין אותך? למה אני נמשך ללשון הרע? מה אכפת לי? למה ינקל צועק באחד בלילה? אני בא בבוקר בית הכנסת, אומר את השכן, שמעת אותו באחד ורבע? איזה צעקות, מה? אפשר לחשוב מה קרה, מלחמת העולם השנייה פרצה שם. אתה יודע למה הוא צועק? אומר, מה אכפת לך למה הוא צועק? צועק, תדליק את המזגן, תדליק מוזיקה, לא תשמע מה, מה אכפת לך מה הוא צועק? למה זה מעניין אותך וחזיר לא מעניין אותך? מה התשובה? לזה צריך לחקור. לזה צריך ויעללון. לזה צריך לחפש. זה נקרא ויתורו. זה לא חיפוש של אובלש. חיפוש של אובלש, אתה מסדר את העבירות, אתה יודע. אני יודע מה זה לשון הרע, ואני יודע מה זה דיבור אסור, ואני יודע מה זה ראייה אסורה, ואני יודע, רק אני רושם לי, יש לי, אין לי, אני יודע את זה. בויתורו, אני מחפש את הסיבה, מה מונח. אומר רבנו יונה, שערי תשובה, שער א' עוד למדבר. העיקר האחד עשר, חיפוש דרכיו כעניין שנאמר, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה עד השם. ויעשה כן לשלושה דברים, האחד במה נזכור כל הדברים אשר חטא עליהם, והתוודע על כולם כי הוידוי מעיקרי הכפרה, והשני, למען ידע כמה לו אבונות וחטאות ויוסיף להיכנה, והשלישי, כי אף על פי שהוא מקבל עליו לעזוב כל חטא, צריך שידע הדברים אשר חטא עליהם, כדי לעשות בהם גדרים, ולהישמר מאוד לנפשו בהם ממערב היצר, כי נפשו עלולה בהם, אחרי אשר נקלו בעיניו, ושלט יצרו בהם, ואומר, והנה נפשו חולה מן המעשים ההם, והחולה כאשר יבריא, צריך להיזהר מהרבה עניינים שלא יחזירו לכל יום. זה נקרא אלול, אלול נקרא חיפוש. אני הולך לחפש מה הסיבה, מה מניע אותי, מה מושך אותי לעבירה. ועל ידי זה אתה מקבל קבלות, אומר רבנו יונה, כדי שלא תיגרר אחרי העוונות האלה. זה ההבדל בין אובלש לבין העניין של ויתור. רבותיי, אלה הדברים. אני רוצה בעזרת השם להיכנס לשני דברים שנעמוד עליהם בסייעתא דשמיא, נראה כמה יספיק לנו הזמן. אחד מגדולי המוסר, רב יצחק בלזר, בספרו כוכבי אור, לא כוכבי אור הספר עצמו, יש רב יצחק בלזר שנמצא בסוף הספר אור ישראל, של רב ישראל סלנטר. מופיע שם בספר שלו רעיון נפלא ביותר. כולנו מכירים את דברי הגמרא מסכת ראש השנה. אומרת הגמרא בראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מירון. מה זה בני מירון? מביאה הגמרא שלוש דעות מה זה בני מירון. אחד אומרת הגמרא כבני אמרנה, כמו כבשים שעוברים להתעשר. זה כבני מירון. דעה שנייה אומרים חז"ל, מה זה כבני מירון? כמו מעלות בית חורון או בעלות בית מירון, זה שני גרסאות בגמרא. אחרי השלישית, כחילות בית דוד,
שלוש דעות. אז הכלל הראשון השגור, כמדומני של המהרש"א, שאומר המהרש"א ששלושת הדוגמאות האלה זה כנגד רשעים, בינונים, צדיקים. הכבש, הכבשים, זה הכוונה לרשעים. הרשעים עוברים, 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 אחד מקבל מכה, זה הולך לשחיטה. חוץ מזה, המשמעות העמוקה של זה, הכבשים לא יודעים בכלל מה זה ראש השנה. אחד באלול ראש השנה למעשר בהמה. הבהמות יודעים ראש השנה, לא ראש השנה. מה הם יודעים? יש בן אדם לא שומר תורה ומצוות, אומר לו ראש השנה. הוא אומר, ראש השנה, מה זה? תזכיר לי. אני יודע, אוכלים תפוח בדבש, נכון? תפוח בדבש, בראבו. שיהיה לך שנה טובה ומתוקה. אותו שנה טובה ומתוקה, אתם יודעים מתי יש לו עוד פעם? מתי יש לו ראש השנה? בראשון לינואר. בראשון לינואר, זה אותו ראש השנה. הוא יודע ראש השנה יש. תגיד לו תאריך, תשע"ח, הוא אפילו לא יודע מה זה. הוא יודע 2017-2018. הוא לא יודע מה זה. אתה רושם תאריך, הוא לא יודע. תיתנו לבן אדם צ'ק. בן אדם, אתה כותב לו צ'ק, אתה כותב לו. ב' בחודש אלול תשע"ז, הוא אומר, רגע, מה זה, מה זה הדבר הזה? מה זה, איך זה יוצא ב... מה זה, איך זה יוצא? מה זה יוצא בבית באלול, תשע"ז, מה זה, איך זה יוצא? כמו שזה נכנס, ככה זה יוצא. אותו דבר, מה זה, איך זה יוצא? הוא לא מבין מה כתבת שם. זה בית אלול. הוא לא יודע מה זה. הוא אומר, תראה לי איפה זה בלוח. זה אומר, זה בסדר. הוא לא יודע איפה זה בכלל. למה? אין לו שום דבר. כאשר אתה מזמין תור לאיזשהו מקום, אתה אומר, כמה זה בעברי? אתה לא יודע מה זה. אומר לו, לא יודע, אומר לך, 22 לדצמבר. תגיד לי בבקשה, מה זה בעברי? אני לא יודע. תתקשר, זה מתאים לך, תתקשר בחזרה. לא מתאים, תתקשר. נו, בראבו. אפילו לא יודעים מה אתה מדבר איתם. יש אנשים כמו בהמות. מה זה ראש השנה? עוברים לפניו כבני מרון, יש כאלה שהם כמו בהמות. מה בהמות? לא יודעים שום דבר. ראש השנה, ממליכים את הקדוש ברוך הוא, לא ממליכים את הקדוש ברוך הוא. מה יש בראש השנה? מה עובד בראש השנה? יום הדין, סליחת, מה לפני, מה אחרי, שום דבר. מתי תראה אותם? יום כיפור. יום כיפור הם יודעים. כולם באים לקחת תרנגולות בחמש בבוקר, ואומרים לך, בבקשה, תעשה לי, מביאים לך שם של כפרות. הייתם פעם באיזה מקום שעושים כפרות. בא אחד, מביא לך רשימה של שמות, אומר, תעשה להם כפרות. תעשה, אתה לוקח, עושה על הפתק. זה כפרתכם, זה תמורתכם. זה התרנגול ילך לחיים טובים עוד שלום, ואלה ילכו, כל טוב סלע. מה הוא יודע? איפה האנשים האלה? הם לא רוצים לבוא. מה זה עושה להם? תזכה אותם בתרנגול. זה מפורט עושה. אז הם מגיעים. ראש שנה, מה דרך הרשמי? מה הם יודעים ראש שנה? אין להם שום הבדל בין אחד לשני. כל בסדר גמור. ראש השנה כבני אמרנה כמו כבשים. בינונים כמו מעלות בית חורון, כמו מעלות בית מרון. מה זה מעלות בית מרון? מעבר צר. צר, שרק אחד יכול לעבור שם. ואם חס וחלילה הוא מחליק לתוך תאום, אז הוא הולך רק אחד אחד, וצריך מאוד להיזהר. זה בינונים, תלויים ועומדים. הם ככה הולכים עכשיו על חבל דק בין ראש השנה ליום הכיפורים, זה מעלות בית מרון. צדיקים הזה, חילות בית דוד, צדיקים, שם בוחרים אחד אחד, צדיקים, זה מעלות בית דוד. ככה הפשט שכולם לומדים, כולם. אני חושב שהמהרש"א לומד ככה, ראיתי את זה בעוד כמה, לא זוכר כבר את השמות. אבל ככה לומדים. בא רבי צלב בלזר ועושה הכל הפוך על הפוך. אומר רבי צלב כבני אמרנה כבשים, הוא אומר אלה הצדיקים. למה הצדיקים? הוא לא מסביר. הוא מסביר, הם באים בכוח הזרוע, יש להם כוחות משלהם, והכבשים ככל שהם חזקים יותר, הם יותר ליד הדלת, הוא מסביר כל מיני דברים. אבל הכבש, בקלי קלות אתה יכול לשים אותו על צדיקים. למה? כי כנסת ישראל נמשלה לכבש, זה פזורה ישראל. אומרים חז"ל, את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין ארבעים. למה הקדוש ברוך הוא ציווה להביא כבש בוקר וכבש ערב? למה? כדי לזכור לנו את עקדת יצחק, עקדת יצחק. דבר נוסף כדי לזכור לנו, עולה תמיד העשויה בהר סיני. למה זה מזכיר את הר סיני?
למה? מה כבשים מזכירים את הר סיני? למה הכבשים מזכירים את הר סיני? כי הגמרא אומרת כאשר נולד בכור ואתה רוצה לפסור את הבכור לפני שהוא נולד, איך פוסלים אותו? איך פוסלים אותו? אומרת הגמרא בבכורות, גדיה גדיה באודני ואם ראה בספוסי, את הגדי עושים לו חור באוזן ואת הכבש עושים לו חור בשפתיים. שואלים המפרשים, למה גדיה באודנה ואם רבי ספוסה? מדובר עוד לפני שהוא יצא. הוציא דבר ראשון את האוזן שלו. איך שהוא הוציא את האוזן, תעשה לו חור. אומרים חזל, אתה יודע למה? כי הגדי מוציא קודם את האוזן. והכבש מה מוציא? את השפתיים. מה הרמז בזה? שעם ישראל אמר נעשה ונשמע והוא נמשל לכבש. ומות העולם אמרו? נשמע ונעשה. אז מה הם מוציאים קודם? את האוזן. אז גדיה באודני, גדי באוזן, איזים באוזניים, ואם רבי ספוסי, כבש! סמל לצדיק עם כנסת ישראל, בלי שרבי צלם מביא את המקורות. אבל יש לנו כבש עם כנסת ישראל. כנסת ישראל זה צדיקים, זה מעשר בהמה. טוב. השלב הבא, אומר רבי צלם, מעלות בית חורון זה בינונים. בינונים. הוא מסביר כמו כולם. למה בינונים? כולם תלויים ועומדים. כאן אבל בא רבי צלם ואומר יסוד אדיר, הוא אומר זה פתח גדול ליום הדין. מה פתח גדול ליום הדין? אומר רבי צלם, במעלות בית חורון או מעלות בית מירון אין דבר כזה שהולכים שתיים ביחד. אין, שתיים ביחד על החבל, על המדרגות נופל, הולכים אחד אחד. מי עובר ראשון? מי עובר ראשון? עובר ראשון זה שהגיע ראשון לתור. פירוש דבר, פותחים את המעבר בשש בבוקר, אז פותחים אותו. מי עובר ראשון? זה שהגיע ראשון, הוא עובר ראשון. אומר רבי צלה, זה בדיוק מה שנעשה לך בבית הנתיבות. כי הנה במנהג העולם, במקום אשר יאספו המון אדם רב, וכולם אל ראש אחד יפנו להשיג מטרתם, כמו בחצר בית הנתיבות, אשר יבואו המון בני אדם לבקש פתקי מסע, וכל אחד רוצה את חפצו בתחילה, הנה מי שיקדים לבוא, הוא ישיג מטרתו תחילה. אומר רבי צלב, הנה הדעת נותנת כי אותם המקדימים לבוא, כבר הכינו עצמם מימים רבים, וממתינים ומצפים להיות מוכנים להתייצב בדין, המה יעברו לפניו יתברך שמו לראשונה. אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, מלך וציבור, מי נכנס לדין ראשון? מלך, למה? אומרת הגמרא, לפני שבחרונף. יוצא אומר רבי צלה, שמי שבא ראשון מרוויח את אחרונת, כי מידת הרחמים יפנה לפניהם לעבור ראשונה, ועל ידי זה שיעברו ראשונה ינצלו מן הדין. אומר רבי צלה, עכשיו תבין טוב מאוד, אנחנו נחשבים כמעלות בית מירון, אתה רוצה להרוויח בדין, הדין הוא דין קשה מאוד, אבל יש רווח אחד. אחד שלא מחכה לשבוע האחרון, אחד שלא מחכה לליל ראש השנה, אחד שלא מחכה לעשרת ימי תשובה. אתה יודע מתי הוא מגיע? בראש חודש, ששלחו את הפתק מבית הדין, ואמרו, אתה מוזמן לדין? כבר הוא רץ ראשון, מוציא מיד ספר שערי תשובה, מתחיל ללמוד שערי תשובה, מוציא ספר מסילת ישרים, מוציא ספר אורחות צדיקים, מתחיל ללמוד, בודק את עצמו, נחפשה דרכנו ונחקורה, גם מחפש איזה עוונות, גם מחפש איזה עוונות הוא נכשל בהם, בזה הוא עושה תשובה. אם הוא בא ראשון, כמה דלית אחרון אף, זה רווח עצום ליום הדין. עד כאן דבריו של רבי צלה בספרו כוכבי יום. באה התורה פרשת השבוע, ונותנת לנו פתח נפלא לקראת יום הדין. פרשת שופטים היא הפותחת תמיד את חודש אלול. אומרת התורה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אומרים חז"ל, למה כתוב תיתן לך בכל שעריך? למה לא כתוב תיתנו לכם בכל שעריכם? הרי אתה מדבר לכל כלל ישראל. אז מה זה תיתן לך בכל שעריך? אז בשנים עברו הסברנו את זה שהכוונה, אומר השל"ה הקדוש, לפתחים שיש לאדם, העיניים והאוזניים, זה הפתחים. אבל היום אנחנו נלך בקו אחר לגמרי. בא הספר שנקרא רבינו בחיי, והוא אומר שופטים ושוטרים תיתן לך, נקראת פרשת שופטים ושוטרים על שמו של משה רבינו. לכן כתוב תיתן לך ולא תיתנו לכם. למה זה נקרא על שמו של משה רבינו?
לפי שמשה רבינו מסר את נפשו על הדינים, וכל אחד שמוסר את עצמו נפשו על דבר מסוים, נקרא הדבר על שמו. איפה מצאנו? הוא לא מביא את זה, אבל ידוע לכולם. למה קוראים לשערים שערי ניקנור? למה קוראים להם שערי ניקנור? למה? לפי שניקנור מסר את נפשו על השערים, רצו לזרוק אותם, הייתה שערה, שער אחד זרקו, הלכו לזרוק את השני, מה הוא אמר? איתי ביחד. אני לא יורד, איתי ביחד. הוא נשכב על השער הזה. ויות והוא נשכב ומסר את נפשו, הגיעו לירושלים, מה מצאו? מצאו שהשער השני הגיע איתם ביחד. ולכן יקראו על שמו שערי ניקנור. יוצא שכל אחד שמוסר את הנפש שלו על דבר מסוים, נקרא על שמו. אומרים חז"ל, משה רבינו מסר את נפשו על שלושה דברים. מסר את נפשו על התורה, נקראת התורה על שמו שנאמר, זכרו תורת משה עבדי. איפה הוא מסר את עצמו על התורה, אומר המדרש, ואיש עם השם 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. ולפי שמסר נפשו על התורה, נקראת התורה על שמו. מסר נפשו על ישראל ונקראו על שמו. איפה מסר נפשו על ישראל? משה רבינו יוצא לראות בשלום אחד, ויער בסבלותם. ולמה עם ישראל נקראו על שמו? שנאמר, לך רד, כי שיחד עמך. למה עמך? שנקראו על שמו של משה רבינו. אומרים חז"ל, הוא מסר נפשו על הדינים, לכן הדינים נקראו על שמו, שנאמר, שופטים ושוטרים תיתן לך. איפה אתה מוצא שמסר נפשו על הדינים? איפה? אומרים חז"ל, ביום הראשון שהוא יצא, הוא ראה איש מצרי מכה איש עברי. מה עשה לו? חיסל אותו. ביום השני רואה שני עברים ניצים, מה הוא אומר לאחד? למה? תקרך. מה הוא אומר לו? מי שמך לשר ושופט עלינו? מה, אתה נהיית שופט? מה הוא עשה? רץ לפרעה להלשין אותו. מה קרה לו? ברח לאיפה? למדיין. אומרים חז"ל, מה הוא עשה במדיין? הגיע למדיין ומה עשה? רואה רועים מרביצים לבנות של יתרו. אז מה הוא עושה? משיע משיע אותם, דן אותם. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מסרת נפשך על הדינים, לכן מה? יקראו הדינים על שמך, שנאמר, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. ומה כתוב בסוף פרשת וזאת רבך? צדקת השם עשה משפטיו עם ישראל. יוצא שמשה רבינו מערכת המשפט נקרא על שמו. אומר רבינו באחיי, לכן כתוב שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. מה זה לך? על שמו של משה רבינו. בא ספר דעת תורה לרבי ירוחם ממיר בפרשת השבוע ואומר, רבותיי, אני רוצה לתת לכם מכרה זהב, מכרה זהב של רבינו ירוחם ממיר. בואו ראה שאין דבר חביב לפני הקדוש ברוך הוא יותר מן הדין. הדין זה הדבר הכי חביב אצל הקדוש ברוך הוא. מאיפה אנחנו יודעים? אומר הנביא, בואו נקרא את הפסוקים של הנביא. אומר הנביא, השכל וידוע אותי, כי אני השם עושה חסד, משפט וצדקה, כי באלה חפצתי, נאום השם. ואומר הנביא, מה השם דורש מעמך? כי אם עשות משפט ואהבת חסד. למה? כי הדינים הם שורש גדול בתורה. בואו ראה, אומר רבי ירוחם, המשנה באבות בפרק א', משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים וזקנים לנביאים ונביאים סרו לה אנשי כנסת הגדולה. הם אמרו שלושה דברים. א', הבו מתונים בדין. א', המשפט הראשון ממשה קיבל תורה מסיני, הבו מתונים בדין. המשנה האחרונה בפרק א', מה כתוב? על שלושה דברים העולם קיים, על הדין, על האמת, על השלום. שוב פעם דין. רבותיי, כמה דיינים מינה משה רבינו כשיתרו הגיע? אמר, בבקשה, צריך למנות, אתה טיפול, גם אתה, גם העם. מה צריך למנות? שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות. כמה דיינים זה? כמה דיינים? או, כבר אמרו יום אחד סליחות, כולם חורפים עכשיו. כמה דיינים זה? כמה? 78,600, מה המספר הזה? לא רע, המספר הוא לא רע. לא, אבל איך הגעת לזה? אה? רש"י? 88. יפה! 88,000 דיינים, זה המספר. 88,000. חשבון מאוד פשוט, אתם רוצים לעשות את החשבון? תעשו לבד.
88,000 דיינים. רבותיי, על כל 10 דיין, כותב הרמב"ן למה? כי ביות להם שופטים רבים, ילך השוק אל השופט בכל שירצה, וימצאנו מזומן. פירוש הדבר, יש לך בעיה? אמרת, אני יכול להביא תור לבית הדין? אומר, כן, בבקשה. חב ג' חשבן. במקרה חירום נקדים לך את זה. מה חב ג' חשבן? הוא משפריץ כל הזמן למעלה מהצינור. מה חב ג' חשבן? אתה רוצה שירתב כל הקזוז תראה? אומר, אין דבר כזה. דיין בכל בניין. כל בניין. יוצא זה, מזמנים דיון על הרגע. שרי עשרות, לא יודעים, שרי מאות. לא יודעים, שרי אלפים. עד משה רבנו. לעמד אותך כמה המשפט חשוב אצל הקדוש ברוך הוא. אומר רבנו ירוחם ממיר, בוא ותראה כמה הקדוש ברוך הוא מתאר, ריבו אלמנה, שבטו דל ויתום, אומות העולם אינם כן, לא עשה חן לכל גוי, משפטים בל ידעו, אצל הגויים זה לא נמצא, עם ישראל, ומי גוי גדול אשר לא חוקים ומשפטים צדיקים, אין כמו עם ישראל, מערכת המשפט של עם ישראל. רבותיי, אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, אומר רבנו ירוחם ממיר עוד יסוד אחד, דע לך, שאחד הדברים הכי חשובים של מערכת המשפט זה שבן אדם מקבל את הדין ולא מתלונן עליו. מקבל את הדין ולא מתלונן. יהודי מקבל את הדין ולא מתלונן. מאיפה אנחנו יודעים? בשעה שיצחק אבינו בירך את יעקב, מה הוא בירך אותו? ויתן לך האלוקים מטל השמיים ושמן הארץ. מה זה האלוקים? בדין. מגיע לך תקבל, לא מגיע לך לא תקבל. שהוא בירך את עשיו, מה הוא בירך אותו? מה הוא בירך אותו? משמני הארץ יהיה מושבך, כן מגיע לך, לא מגיע לך, אתה תקבל. אומר רבנו ירוחם ממיר, על פי זה סידר שלמה המלך את הבקשה שלו בשעה שהוא בנה את המקדש. מה הוא בנה? אומר שלמה המלך לקדוש ברוך הוא, אם מגיע נוכרי לבקש ממך בקשה, ועשית ככל אשר יקרא אליך הנוכרי, מה שהוא מבקש, תן לו. אצל היהודי לא ככה. למה? ונתת לאיש ככל דרכיו אשר תדע את לבבו. למה ליהודי אם אתה תתן לו מה שאתה חושב שמגיע לו, וכל מה שהוא בקש תן לו? למה? כי יהודי יבין מה שתגזור עליו. אם תיתן לו יגיד מגיע לי, אם לא תיתן לו יגיד מגיע לי. גוי לא תתן לו, תראה, באתי עד ירושלים, התפללתי, שמתי פתק ולא נענה. מה זה? יהיה לו טרוניה. עם ישראל בנוי לקבל את מערכת המשפט, וייתן לך אלוקים, מגיע לך תקבל, לא מגיע לך לא לקבל. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בא רב ירוחם ממיר ואומר לנו דבר נפלא. אומר רבנו ירוחם ממיר, דע לך, אני נותן לך כאן מכרה זהב, זה המילים שלו, נותן לך כאן מפתח מאסטר לקראת יום הדין. מה מפתח מאסטר? התורה אומרת לנו, אשר ירשיעון אלוקים. אשר ירשיעון אלוקים אם בית דין ירשיע אותו. אבל, אומרת הגמרא, פרט למרשיע את עצמו. אם בן אדם גנב אופניים, היה צריך כסף, ראה אופניים, מעשה 1,000 שקל מחר דחוף, ראה אופניים שם עם מילוכים, חתך את המנעול עם קטר, הולך החוצה, רבותיי, אופניים למחירה, כמה אתה רוצה? אופניים האלה בחנות 2,000 שקל, תן לי 1,000 זה שלך. מחר אותם, קיבל 1,000 שקל, שילם מה שהוא צוצה. בראבו. מחפשים את האופניים. מחפשים, הולכים מהעקבות, הגיע אלה מהבלוש, מהימר והפסמר, כולם מחפשים. מהגנב. הוא מרגיש שהולכים לעלות עליו, מה הוא עושה? בבוקר הוא בא לבית הדין, אומר לבית הדין, אל תחפשו את האופניים. ענה גנב. ענה. אני הגנב. כמה הוא משלם? כמה הוא משלם? קרן. עלה 2,000 שקל לאופניים? 2,000 שקל. אבל אם תופסים אותו עם הגניבה, כמה הוא משלם? 4. למה? כפל. אומרת התורה, אשר ירשיעון אלוקים מבית הדין מרשיע אותו, אבל אם בא לבית הדין ואומר, אני גנבתי, כמה הוא משלם? קרן. אומר רבנו ירוחם ממיר, דע לך, אם אדם עכשיו בחודש אלול עושה דף, עם חשבון, ואומר ריבונו של עולם, בזה חטאתי, בזה חטאתי, בזה חטאתי, בזה חטאתי, בזה אביתי, בזה פשעתי, זה עשיתי במזיד, וזה עשיתי בשוגג, וזה עשיתי באונס, יש שם פירוט. עם זה הוא בא לבית הדין, אומר ריבונו של עולם, זה עשיתי.
אומר רב ירוחם, אף אחד לא יכול לברוח מהדין. אף אחד לא. שלא תחשוב שיש רחמים. אין רחמים. כל אומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מאה. מה יש? הקדוש ברוך הוא מעריך אף. מעריך אף. אלא אם כן אדם עושה תשובה מאהבה. תשובה מאהבה הופכת את הזדונות לזכויות. לעשות תשובה זה לא ראש השונה. צריכים את כל 20 עיקרי התשובה של רבנו יונה כדי לחזור בתשובה שלמה. מפעל חיים. אבל אם בא בן אדם ריבונו של עולם, אני זה עשיתי. הנה ישבתי ראש חודש אלול, הוצאתי דף, קיבלתי זימון, אני יושב ועובר על העוונות שלי. זה מה שחטאתי. מה תרוויח? אתה יודע מה תרוויח? מודה בכנס פתור. אם אתה בא לבית הדין ואומר, זה מה שעשיתי, יש לי דף מסודר. קדוש ברוך הוא מתייעץ לך לגמרי אחרת. למה? באת להודות. באת, אומר הקדוש ברוך הוא. מה הוא אומר? אומר המדרש בפרשת השבוע, אם יש דין למטה, אין דין למעלה. אם אדם דן את עצמו כאן למטה, ובודק במה הוא חטא, הוא חוסך על עצמו דין למעלה. רבותיי, חשבתי היום, אם אדם אפילו כבר קיבל עונש, ואחרי שהוא קיבל את העונש, אומר, ריבונו שלא, מצאתי מה הבעיה שלי, הקדוש ברוך הוא מבטל את העונש. איפה מצאנו? מספר את הגמרא על רב הונא. רב הונא החמיצו לו 400 חביות של יין, גמרא מצחה מסכת ברכות. החמיצו לו 400 חביות של יין, נכון? הוא בדק, הוא לא מצא כלום, הוא לא יודע מה. באו עליו החכמים ואמרו לו, לעיין מר במילי, כבודו יבדוק את עצמו. ומה אתם חושבים, לא בדקתי? בדקתי, לא מצאתי. מה הם אמרו לו? אתה לא נותן את השבי של האריס, אתה לא נותן את הזמורות. ככה אומר, קביל נעליים, קבל לתת להם. מה אומרת הגמרא? על הרגע הפך להיות או שהיין חזר להיות יין, או שהחומץ הפך להיות יותר יקר מהיין. פירוש הדבר, מוידה בכנס, אומר, קביל נעליים, אני לא מבין שאני לא בסדר, בדקתי, אני לא מצאתי, אתם באתם, קביל נעליים. באותו רגע שאתה אומר, קביל נעליים, הולך הכנס, אוטוטומט, זה פירוש הדבר, אתה מקבל עצמו, יוצא מזה. רבותיי, למדנו כאן יסוד נפלא ביותר. על פי זה, אני רוצה להביא לכם קרן לדוביד. קרן לדוביד היה רב, היה הרב של פופה, קראו לו הרב גרינוולד, גאון הגאונים. כותב הרב קרן לדוביד, אבל אני רוצה להקדים הקדמה שהוא מביא, מאבני סוסחור, במאמרים בפרשת, בחודש אלול, מאמר ראשון עוד חטא. בסליחות אנחנו אומרים, בני עדות המזרח אמרו את זה אתמול בלילה, היום בבוקר, כדלים וכרשים דפקנו דלתך. כותב אבני יששכר, שם אדנות, א' ד' נ' י', כשפותחים אותו יש לו 12 אותיות. א', 3 אותיות. א', ל', פי סופית. ד', 3 אותיות. ד', ל', ת'. נ', 3 אותיות. נ', ו', נ'. י', 3 אותיות. י', ו', ד'. בראבו. כל אות הוא חודש בשנה. ניסן, א', אייר, ל', סיוון, פי סופית. מישהו מבין מה אני מדבר פה? אני אתדבר ללמפה. לחזור עוד פעם. א', ד', נ', י', פותחים אותו. פותחים את זה. פותחים את זה, אז יש לנו 12 אותיות. אמת? בראבו. א', ניסן, ל', אייר, פי סופית, סיוון. אחרי זה האות השנייה, מה יש לנו? ד' תמוד. ואחרי זה למד אב. אז תמוז אב מה זה? ד' ולמד. איזה מילה זה ד' ולמד? דל. בראבו. אז יש לנו כבר דל. בראבו. ולכן צריך לקבל בתמוז אב עוזר דלים ועונה לעמו ישראל בעת שבא מלאב. עוזר דלים, הכוונה לחודש תמוז ואב. זה גמור, זה כבר עבר, זה בשביל שנה הבאה. בראבו. מגיע החודש, אלול, מה האות הבאה? טוב. אם אתה מחבר לדלת ולמד את האות טוב, מה קיבלת? דלת. בראבו. אז יש לך כבר דלת לימים הנוראים. פיים, הלאה. עכשיו נעבור לספר יצירה, אומר ספר יצירה. חודש תמוז הוא כנגד ראייה. חודש אב הוא כנגד שמיעה. זה כנגד ראובן וכנגד שמעון. אז עוד פעם, תמוז זה תמוז ראייה, ואב
שמיעה. ריש ושין, איזה מילה זאת? רש, בראבו. אלול מה זה? אלול זה כנגד עשייה, כך מופיע בספר יצירה, ורקי, המליך אות י' במעשה וקשר לו כתר וצרפן זה בזה, וצר בהם בתולה בעולם ואלול בשנה, ויד שמאל בנפש, זכר ונקבה. אז מה זה חודש אלול? עשייה. אז יש לנו ריש ושין זה רש, תוסיף לזה עין מה קיבלת? שער. יופי, אז יש לך דלת ושער. אז היה לך כדלים וכרשים דפקנו דלתיך, בראבו. אז הדל והרש זה הפתיחה של הדלת. איפה הדלת מגיעה? בחודש אלול. ומה קורה בחודש אלול? פותח שער. זה דווקא בתשובה. עד כאן הדברים של הבני יששכר במאמרים שלו. והרב גרינבלד בספר שלו קרן לדוד ואומר, אני מקריא עוד קטע מחומר ספר בני יששכר, וזהו שאנו אומרים בשליחות באלו, לא בחסד ולא במעשים באנו לפניך, כדלים וכרשים דפקנו דתיך. היינו, אין לנו סומכים גם בחודש אלול על החסד שלנו, אשר גומים להתאבות דלת מן הדל, ואנחנו סומכים על המעשים שלנו שיתאבו שער מן הרש. רק כדלים וכרשים דפקנו דתיך. עקב בני יששכר. אומר הקרן לדוד, ובזה פירשתי את הפסוק בתחילת הפרשה. מה? שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר השם אלוקיך נותן לך, לשבטיך ושבטו את. ראשי תיבות. לך, לשבטיך ושבטו את. אלול. יופי. ושבטו את העם משפט צדק. הוא שאמרו חז"ל, כשיש דין למטה, אין דין למעלה. היינו, אם אדם עושה דין לנפשו, אין דין למעלה. מדין מוידה בכנס פוטו. אז זה אמר, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. והוא רמז לחודש אלול שהוא שער לשנה הבאה. על ידי תשובה ומעשים טובים. וכאומר רחמונה, אמר הקדוש ברוך הוא, שופטים ושוטרים תיתן לך בעצמך ולא תמתין לשלוחי המקום. אל תחכה שהקדוש ברוך הוא ידון. למה? כי מי אמר לך שתצא זכאי? אם אתה תחכה לבשפטו, מי שפטו? בית דין של מעלה, מי אמר לך שאתה תצא זכאי? אם אתה רוצה לתקות זכאי, נתנה התורה עצה. מה העצה? מה העצה? יש דין למטה, אין דין למעלה. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. רבותיי, אני רוצה לסיים ברעיון נפלא ביותר שראיתי בספר שיח סדאי בפרשת ראה. הוא מביא ספר שנקרא קצה המטה. ספר קצה המטה זה ספר שחיבר אותו הגאון חיים צבי ארנרייך על הספר מטה אפרים. ספר מטה אפרים, היום אני לא יודע מה, אבי זיכרונו לברכה, באמצע חודש אב היה מוציא מהארון את המטה אפרים, והמטה אפרים היה מונח בשולחן עד אחרי שנה רבי. עד אחרי שנה רבי, זה היה ספר על השולחן, מטה אפרים. זוכר, הייתי אומר למשנה ברורה, אומר, חווה יש לי, מטה אפרים, נביא מטה אפרים, הוא לא יודע מה, הכל מטה אפרים, זה הספר שלו. יצא ספר על מטה אפרים, נקרא בשם קצה המטה. רבותיי, הוא מביא את מה שהשלה הקדוש אומר, ואריה שעד מי לא יראה. הוא שואל שאלה מאוד יפה. השולחן ערוך באורח חיים, סימן א', מתחיל כך. יתגבר כארי לעבוד בבוקר לעבודת בורו. יתגבר כמו ארי. מה זה יתגבר כמו ארי? הוא אומר, איך אפשר להתגבר כמו ארי אם הוא הולך לישון כמו בהמה? הוא הולך לישון, יתגבר כארי. יתגבר כארי, צריך הכנות, יתגבר כארי. ללכת לישון כמו שצריך, עם קריאת שמע למיטה, עם כל ההכנות, אפשר להתגבר כארי. הוא כותב דבר מאוד מעניין. הוא כותב, דע לך, שבחודש אלול כולם מתעוררים. למד זכות על עם ישראל, שכולם מתעוררים בחודש אלול, בסייעתא דשמיא, כולם מתעוררים. רק מה? עוברים החגים, לאט לאט זה דועך. דועך, לאט לאט. עבר, הושענא רבי, ברוך השם, חודש מר חשוון, כבר מותחים סופגניות ברוך השם. מותחים לאכול סופגניות, אז כבר נזכרים בחנוכה, ברוך השם כבר נחה הדעת.
אומר, אבל כשהארי שואג, כולם בלחץ. ראש השונה, מתנדדים, יום כיפר, שנה רבה, סוכר, כולם. אומר, עד מתי? עד אחרי החגים. איך אומרים, משיב הרוח, מוריד הגשם. נגמר רוחניות, מתחיל הגשמיות. נגמר. בא שולחן אורך ואומר, יסגבר כארי, תמיד תזכור את התקופה של האריה, אריה ישד מלא יירא. איך תתגבר? איך תקפוץ מהמיטה? תזכור, הוא אומר, אתה זוכר איך קפצת בראש השנה? כל רבע שעה קמת בלילה לראות מה שעה, כל רגע. למה? יש בסיקין בחמש וחצי, אבל תקן כל הזמן, שלא תירדם, תירדם זה איך המניין של תרות, רוצה להיות, כל רגע אתה מתעורר. אותו לחץ שיהיה לך גם בג' מרחשבן. יתגבר כארי, איך תתגבר? כמו שהיה לך בראש השונה, כמו שהיית בתקופה של אריה משעד מלא רע, ככה תהיה כל השנה. טוב, כמו שאמר האדמור, רבי שמואל שמל כמיניך יושבו, לכו בנים שימו לי, עירת השם על המתכם. מתי אתה יודע אם הבן אדם הוא בן אדם חזק? לא כשהוא נמצא בישיבה. לכו בנים כשהוא יוצא החוצה, אם בחוקותיי תלכו, שיצאת החוצה, זה הסימן אם התחזקת או לא. פיין. ושם בהמשך הוא מביא בהגעה מתנה יפהפייה בשם היטבלב. היטבלב זה הרבה מסיגת. אני חושב שהיום היורצייט שלו, אני לא יודע משהו, היום, אתמול, מחר, בסביבה הזאת. מישהו יודע מתי היורצייט שלו? מה, אין פה הונגרי אחד לרפואה בכל המחלקה הזאת? טוב. בקיצור, היטבלב, הרבה מסיגת. רבי יקותיאל יהודה, איך? יקותיאל יהודה, לא זוכר. טוב. מה, מה? נכד של איסמר מוישה, כן. אבל איך קוראים לו? התעלב טייטלבום. כן, טייטלבום. היורצייט שלו מתי? או היי, או ולול. משהו כזה. טוב. בקיצור, אומר היטבלב, רבותיי, תראו איזה דבר יפה. יש כמו כל כך הרבה נוטרקונים על אלול, אני לדודי די ודודי לי, איש לרעהו מתנות לאביונים, יש הרבה, יש עוד אחד. מה עוד אחד? לך איתנו והיטבנו לך. אומר משה רבינו לישראל, לך איתנו והיטבנו לך, ראשי תיבות אלול. ביי. אומר היטבלה בפרשת נצובים, היבי מוירי זצל, בקדושת יונטו פרשת חיי סורו. משה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא להיכנס לארץ ישראל. אומר לקדוש ברוך הוא בפרשת ויסחנון, אם יש עברונו, מה המשך? אין סלחנה. תחליט, אם עברנה אתה נכנס, אין סלחנה על חטא העגל. מה אומר משה רבנו? ימות משה ואלף כיוצא בו, ולא תיפול ציפורן מציפורנם של ישראל. ככה אמר. אומר מוירי ורבי, הימים הנוראים הם 51 יום. 51 יום. מראש חודש אלול, מתי נגמרים? שנה רבה. כל השנה רבה, אתה אומר, או שנה, או שיאנה, או שיאנה. אומר, יש אנשים שרק מתחיל חודש אלול, למה הם מחכים? כמו שהחשבן יותר טוב. איך אומרים? לחזור לשגרה. יש אנשים, אוהבים את השגרה. הימים האלה, לחץ, אומר, עזוב אותי, השופרות, מכניסתי ללחץ. אין מה שנקרא רילקס. ימים, בלי לחץ, ראש שנה. מה הוא אומר? אתה רוצה שזה יעבור? אם יש עברנה, אין סלחנה. אם אתה רוצה שזה יעבור, אל תחשוב שהקדוש ברוך הוא יסלח לך. למי הוא סולח? למי שאומר רק שזה לא יעבור. כל יום, איך כותב הפונים יופס, פרשס אחרי מויס, שעה אחת באלול שווה ליום שלם במהלך השנה. מה שאפשר להפיק בחודש אלול, מה שאתה בחודש אלול. כותב הבן איש חי באחד המקומות, ודקה אחת שווה לי ליום במהלך השנה, דקה, אומר הבן איש חי. רבותיי, אנשים רוצים שזה יעבור. יום אחד, יומיים כבר עברו, היום כבר ערב ליל ג' בחודש אלול. אנחנו כבר 48 שעות אחרינו. רבותיי, שחס וחלילה לא יעלה לנו ברגש, רגע אחד, את המידה הזאת של עברנה. עם אלה הדברים, רבותיי, אני רוצה לסיים. במייסה, רבותיי, מהמייסה הזה אני נחרדתי, ובזה אנחנו נסיים בסייעת הדשמה. בספר מאויר אויר, בפרשס ראה, הוא מביא סיפור, מייסה שהויו, ואתמול ישבתי ברמת גן, סיפרתי את זה, וישב שם עורך דין, ואמר לי שהוא שמע מעורך דין שהיה בשעת המשפט. היה, אני לא רוצה להזכיר את השמות שלהם,
במקום קדוש. בקיצור, התנהל משפט כנגד אדם שנמצא רוצח. אדם רצח. רצח, לא נגיד את השם שלו. רצח. יש עדים לרצח, יש גופה, יש אפילו תמונות, לא כל כך ברורות. 3 חודשים התנהל המשפט, יום אחרי יום. יום אחרי יום, משפט. טוב, הביאו עדים, איפה ירית, מה ירית, איפה מטווח, איפה היית, כמה ראית, כמה היית, בקיצור, בכל הכיוונים, אז חוקרים אותו, הקובע, אומר, חוקר אותו, והסנגור חוקר, בקיצור, כל אחד. קיצר, 3 חודשים תוכנים, מביאים, קוראים לזה, פתולוג, לבדוק אם הכדור נכנס דוך-אין-דוך, אולי הוא מת מפחד, אולי הוא לא מת מהכדור. אולי הוא קיבל את כף לב מהפחד של העיריות, או שהיה רעם והוא מת מפחד. צריכים לראות שהלב תקים, באמת הכדור עבר דרך החלחולת והכבד, משם עבר לגמרה, ועבר דרך הקנה ויצא מפה, אז זה בטוח שהוא מת מזה. אז צריכים לפתוח לו את הגופה וניתחו אותו, והביאו מומחה לבליסטיקה, שבדק שהאקדח הוא באמת זה החור שלו שמנו יצא, כי הסירחון של הכדור זה אותו סירחון של ה... אז זה בקיצור, בדקו מכל הכיוונים, ועקרו בדיקות DNA ו-DNA ו-PVC והכתוב, בקיצור, אינטרפרוצנט הוא רוצח, זה 100%, פיין, 3 חודשים תחנו, זהו, נגמר המשפט, פיין, נגמר המשפט, עכשיו תורו של הסנגור לדבר. סנגור אין לו מה לדבר, אין לו מה לדבר, אני חושב שכה, עתיק תפור, תפור הוא רוצח 100%, יש תמונות, עדים, בליסטי, פתולוגי, אבו קביר, אבו לבן, אבו דאבי, כולם היו שם. סגור העניין, זהו, רוצח. קם הסנגור, ואומר לכבוד השופטים, רבותיי, אני בטוח שאתם עומדים להכריע בעוד 30 דקות, שהוא השם. זה הכל. ולתת לי עכשיו אופציה להציג טיעונים לעונש. לספר כמה בן אדם הוא רחמן, וכמה הוא היה פסיכי כשהוא היה קטן, ולהגיד שהוא היה מה שנקרא איש שפיות זמנית, והוא סבל בקטנות מדיסאינפורמציה ודיסטריבוציה, ואני אביא לכם אישורים מהמחלקה לפסיכולוגיה, ולהבין עם חום דידקטי, ולהגיד לכם שהוא מעביר סקנים את הכביש, וקיצור, ולהגיד לכם שהוא באמת לא צריכים להרוג אותו מכת חשמל, אז לתת לו מאסר עולם עם אפשרות להשתחרר בחליפת שבויים עם החמאס. למצוא משהו, בראבו. אבל אתם מבחינתכם הולכים להרשיע אותו במוות, אני בטוח. אין לי ספק, עדויות, צילומים, בליסטי, הכל סגור. כל היושבים כאן, כל הצופים פה 3 חודשים עוקבים אחרינו, גם הם, אני בטוח, אם היו חבר מושבעים, היו פוסקים למוות. רבותיי, אני מבקש מכבוד השופטים, אם יאפשרו לי, אם יאפשרו לי, אני רוצה לקרוא לחדר הזה את הנרצח. אני קורא את השם של הנרצח, אני אבקש ממנו להיכנס מבעד הדלת הראשית. האם השופטים יאפשרו לי את זה? ודאי שכן. אומר הסנגור, כבוד השופטים, אם נכנס הנרצח, אדון ג'ו נכנס עכשיו, הנרצח, ראיתם תמונות, קיבלתם עדויות, בליסטי, פתולוגיה, הכל יש. הוא נכנס עכשיו מבעד הדלת. אתם משחררים את מרשי? אתם משחררים את מרשי? מה התשובה? בטח. כבוד הצופים, האם גם אתם מסכימים לשחרר אותו? נו, אתם צופים. מסכימים? יופי. אדוני התובע, אם נכנס עכשיו אדון ג'ו מדובר עם תעודת זהות שלו, ואומר, אני חי, אתה משחרר אותו? מה אומר התובע? בטח. אני מבקש מאדון ג'ו להיכנס לאולם בית המשפט. פותחים את הדלת, ואף אחד לא נכנס. חכים דקה, 2 דקות, 3 דקות. קיינר קימת נשתרן. שואלים השופטים, נו, למה מחכים? אומר, שום דבר. אפשר לסגור, הוא אומר. לא. עומד הסנגור ושואל את השופטים שאלה. תגידו, אם אתם בטוחים שהוא נרצח, למה נתתם לי להזמין אותו? אתם בטוחים שהוא נרצח? כן. יש עדים, יש בליסטי, פתולוגי, הכל יש. יש קבר. הכל נמצא, נכון?
למה לא אמרתם לי, אדוני, שלושה חודשים אנחנו פה עובדים, אתה אומר, הוא יבוא? מה קרה? מה מחיים מתים? היה תחיית המתים, שמעו שופר? אין שופר, אין תחיית המתים, איך יבוא? מה הייתם צריכים להגיד לי? אדוני, באר יעקב יש מחלקה בשביל אנשים כמוך. לך הביתה. מה אמרתם? בקשה שיכנס. אם אמרתם בקשה שיכנס, סימן שגם אתם לא בטוחים שהוא הרוצח. וגם אתה התובע לא בטוח שהוא הרוצח. ואתם פה כל הקהל לא בטוחים. למה? כי אם הייתי לוקח את זה ואוכל את זה, ומישהו אומר לי, שמע, אני יכול להראות לך את מה שאכלת אצלי ביד. אומר, אתה לא יכול להראות כי אני מרגיש אותו פה. נכון? אתה לא יכול. אתה לא יכול. הייתי אומר לו, את בבית המוח. אם אתם נותנים לי להכניס אותו, פירוש דבר שגם אתם לא בטוחים. אז איך אתם הולכים להרשיע אותו? מה אתם אומרים על כזה? שהנגור מבריק. השופטים מבקשים כמה דקות לצאת להתייעצות. יוצאים החוצה. יוצאים החוצה מאולם בית המשפט לרבע שעה, חוזרים בחזרה, בית המשפט, כולם קופצים, נכנסים השלושה, חמורי סבר. החלטנו, פה אחד, להרשיע את הנאשם ברצח. ללא צל של ספק. במאת האחוזים. הסנגור מסתכל, למה? כבודו, בדקנו את הסרט מהרגע שהתחלת לעשות את ההצגה והשתקרנו על אולם בית המשפט ואז אמרת אתם מרשים לי לקרוא לג'ו? בבקשה ג'ו תיכנס כל אנשי בית המשפט השופטים, התובע, האנשים כולם עיני כולם היו נשואות לדלת אחד לא הסתכל לשם הרוצח. למה? כי הוא ידע שג'ו לא יבוא. כי הוא רצח אותו, אז הוא ידע שהוא לא יבוא. אם גם הוא היה מסובב, היינו אומרים, תשמע, גם הוא לא בטוח שהוא הרג אותו. באותו רגע שהוא לא הסתובב, סימן שמה? סימן שהוא בטוח שהוא הרג אותו. עד כאן הסיפור. אומר הספר מאורי אור, מגיע חודש אלול, אחד שומע שויפור, שומע שויפור, הוא מסובב את הראש. אומר, אחד שלא מסובב את הראש, שומע אלול, שומע שופר, שומע אריה שג, מי לא יראה, ולא מסובב את הראש, תדע לך שהוא גמור, אין לו שום צ'אנס. אחד שמגיע חודש אלול, אומרים, הנה, פתחו את הדלת לדויפקה בתשובו, תסתכל, הפותח שער, אתה סגור, המצב שלך אבוד. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את חודש אלול לשוב בתשובה שלמה יזכנו הקדוש ברוך הוא לשוב בתשובה שלמה ונזכה כולנו להיכתב ולהיכתב בספרם של צדיקים גמורים אמן כן יהי רצון חלה בן הקש שאומר אותה הקדוש ברוך הוא לזכו את ישראל לפי כך יבוא להם תרמיץ ושנאמר אני חופת המעטית כוי יגדי תוירו וידי